בבא בסרא דף נ"ד, אנחנו מתחילים בשורה האחרונה בעמוד הקודם. עומר אביר מיה בירוה, עומר אבי יהודה, איימן דשוד דליפטה, מי שזורק לפת ביפילה דארי לגר, בין הנקעים של קרקע של גר, הוא לא חרש, יש שם הנקעים, הוא זרק שם לפת. אף על פי שאחר כך הלפת גדל, לא אב וחזוק, זה לא נקרא שהוא השביח את הקרקע, סתם לזרוק זרעים זה לא נקרא השבחה. מי שזורע ואחר כך מחסה, זה נקרא השבחה. היי, אחר כך הלפת גדל. זה לא נקרא שהוא השביח. מה פירוש? מה איתם? בעיד נדשודק, כשהוא הטיל את הלפת, לא אב ושבוכת. אשתו דקושובך, ממילא קושובך. אז מילא אין לו קניין. אומר שמואל, איימן דפשח דיקלה. הוא מוריד את הזמורות מהדקל. מדלל את הענפים בדקל. הדעת את הדקלה, אם הוא רצה להשביח את הדקל, קרונה, הוא השביח את העץ. הדעת את החיוסה, הוא תלש את הענפים כי הוא רצה להכיל אותם לבהמות שלו, הוא לא חשב להשביח את הדקל. לא קני. אין זה, זה לא קניין. רשב"ם אומר, תמתה בעניין, שיעשה תיקון בקרקע בידיים, ובאותו תיקון יהיה מתכוון לשם תיקון כדי להחזיק. איך הדומה? איך יודעים בסתם מה יש הזה להתכוון? שוקיל מהגיסה ומהגיסה, אם הוא לקח מכל הצדדים של העץ בשווה, הדעת הדדיק לו, רואים שהוא דאג לתיקון העץ? אבל אם הוא לקח את כל הענפים כולו מחד גיסה, זאת אומרת הוא לא חשב על העץ, אלא הדעת הדחיות. ואומר שמואל איימן דזוכה זיכיה, הוא אוסף, אוסף חתיכות עץ וקיסמים מהקרקע, כדי לטהר אותה, לנקות אותה. הדעת הדה הרי קונו, הוא משביח את הקרקע, מכין אותה לחרישה. הדעת הדה ציווה, הוא סתם אוסף עצים, לא קני. איך הדומה, איך יודעים? שקל רב רבה וזוטרה, הדעת הדה הרי. שקל רק את הרב רבה ושובק ועזב את הזוטרה, הדעת הדה ציווה. לא אמר שמואל איימן, דעת קלטיקלה. הוא בא ליישר וליישר את הקרקע ולהסיר את כל המכשולות. הדעת הדה הרי קונה, הדעת הדה בידורה. אם זה כדי לסדר לו מקום, לעשות שם גורן, לא יקוני. למה לסדר גורן זה לא תיקון הקרקע? אומר הרשב"ם, כיוון שזה לא יחזיק מעמד, אחר כך בין כך צריך לחרוש שם. אבל אם באמת הוא יעשה פה גורן לעולם, מקום שתמיד עושים פה גורן, זה כן נקרא תיקון קרקע וזה כן יקנה לו. איך הדוב? שקל מול יה ושד בנצה, לקח את החול הבולט והטיל אותו במקום שיש חריץ, שיש נצה, שיש בור. אז בעצם הוא תיקן את כל הקרקע, דעת את הארץ. אבל אם הוא תיקן מוליה במוליה, היינו, את המקום שיש הרבה עפר, הוא ככה יישר. וריקח קצת את העלייה החדה. ונצה בנצה, איפה שיש בור, הוא ריקח את השוליים שלו, שלא יהיה כל כך עמוק. הדעת הדבית דורה, הוא עושה את הקרקע כאילו שטחים שטחים. כל אזור שיהיה מוכן מפני עצמו, אבל זה לא קרקע אחת שלמה שעומדת לחרישה. הבח כאן מביא גמרא במועד קוטון שמוכיח שצריך לגרוס הפוך. שמוליה ושודה בנאצה זה הדעתה לבידרה. אבל מוליה במוליה ונאצה בנאצה אז כל שטח הוא זורע לבד. ואומר שמואל, היימן דפתח מיה בארי. הכניס פתח פתח שמיים ייכנסו לקרקע. הדעתה דהרי, אם זה בשביל להשקות הקרקע קונה. הדעתה דקברי, אם זה על דעת שיכנסו מים עם דגים ואז הוא יתפוס את הדגים, לא קני. איך הדומה? פתח תרי בובר, אחד מהעיל ואחד מהפיק. זה רק תעלה, שמצד אחד נכנסים מים, מצד שני יוצאים, אז זה לא משקה את הקרקע, אז הדעת אלה קברי. אחד בובר, פתח רק פתח אחד לכניסת המים, ושהם לא יצאו, אז הדעת אלה הרי, הוא רצה להשקות את הקרקע. היי איתתה דאכלה דיקלה בתפשיך את לי שר שנין. היה שם איזה דקל של גר, היא אכלה זמורות מהדקל הזה 13 שנה. אבל זה לא היה בצורה שמטרי גיסה, אלא זה הכל היה כל פעם יחלה מצד אחד של העץ. זאת אומרת שזה היה על דעת להכיל הבהמות. אתי ההוא גברי רפי כתותי פורטה. הגיע בן אדם אחד, חפר תחת האילן איזה חפירה, אדר להשביח את העץ, עושה לקמי דלוי. ואמר לו, קמי דמר הוקמה, הוקמה ביודעי. אמר הרב, האיש הזה כזכה. אתו היא אותה אישה, קוצוב חוקמי, אמר לה, מה הביד לך? דלו החזיקת, כדי מחזיקאין שלא הועלת, לא החזקת כמו חזוק, כשמועילים לעץ, אלא רק לאכול.
אומר רב, הצר צורה בנכסי הגר קנה. היא מוצאה איזה ציור יפה שם. דרב לא קני לגינטר דבי רב, איזה גינה שהייתה סמוכה לישיבה, אלא בצורת. כן? הרשב"ם אומר, זו הייתה גינה של גר שמת. התמה שדה המסוימת במצריה, שיש לה גבולות ברורים. אומר רב, הוא נאמר רב, כמה שהקיש בה מקוש אחד, קנה כולה. שמואל אמר, לא קנה אלא מקום מקושו בלבד. זה לא נקרא תיקון בכל הקרקע, זה נקרא תיקון רק פה. ושאינה מסוימת במצריה, שאז נקולה לא מספיק מקוש אחד, עד כמה? מה הוא יעשה, איזה פעולה הוא יפעול, שהוא יקנה את כל השדה? אומר רב פופה כדאוזיל תיירה דתורה והודה. שעשה לכל אורך השדה. מצד לצד, שורה אחת של חרישה, עם השברי, ויחזור. שתי שורות של חרישה. או לאורך או לרוחב. אומר רבי דומר שמואל, נכסי עקום. לפני שניכנס לסוגיה, רק נקדים נקודה אחת. יש לנו הבדל בין קניוני גוי לקניוני ישראל. ישראל, ששילם כסף, עוד לא קנה את הקרקע עד שהוא יקבל שטר. גוי, קניין גוי הוא בכסף בלבד. אז אומר רב יהודה אומר שמואל, נכסי עקום הרי הם כמדבר. אם יש יהודי ששילם כבר לגוי, אבל עוד לא עשה חזקה בקרקע, עוד לא קיבל שטר, מחימת, אז כל המחזיק בהם זכה בהם. יבוא מישהו שלישי ויעשה חזוק בקרקע, זכה במין ההפקר. וכמו מדבר, מה הייתה עם? עקום מחימת וזוזה ליודעי, הסתלק לי. הוא כבר לא בא לבית על הקרקע. ישראל לא קנה אדמות אשתור אל יודעי. אילקח הרי הם כמדבר וכל המחזיק בהם זכה בהם. אמר לו הבא אלי רבי יוסף, מי אמר שמואל אוכי? ככה שמואל אוחז? ואומר שמואל דינה דמלכוס דינה. צריכים ללכת לפי החוקים. רשב"ם כאן מסביר, כל מיסים וארנוניות ומנהגות של משפטי מלאכים שרגילים להניג במלכותם דינו, שכל בני המלכות מקבלים עליהם מרצונם חוקי המלך ומשפטיו. ואז מה? ומלכי אמר לא לקנה אלא באיגרת. המלך אמר שבן אדם לא קונה קרקע רק אם יש לו שטר. אז הישראל הזה שבא ועשה חזקה אין לו שטר, איך הוא קנה? הרי הישראל, הגוי שמחר לא ייתן לו שטר, הוא ייתן שטר לקונה? ככה הוא שואל. אז האמת היא שרבי יוסף לא עונה. מה הוא אומר? הוא אומר לי, אם קודם לענות לו תשובה לעצם העניין, אז הוא אומר משהו אחר. אנו לא ידענה, אלא עובדי הווה בדורי דרעוסה. היה סיפור במקום שנקרא דורי דרעוסה. בישראל, יהודי אחד, זבן ארם מעכו. יהודי קנה קרקע מגוי, ועושה ישראל אחינה רפיק בפורטה. סיפור הזה בא יהודי אחר ועשה בעצם חזוקה. עושה לקמי לרבי יהודי, וקמה ביודי דשייני. עכשיו, מה נעשה עם הקושייה שקשה תעמידי ורשמו את דינה למחוס לדינה? להתמודד. רבי יוסף סובר שזה לא החוק. המלך לא אמר שקונים רק באיגרת. אמר לו, אז אומר לו, הבא ידורי דרעיסקה, אמרת? זה לא ראיה משם. אתה בגי מתם רב. שם זה שדות של אנשים שמתחבים מהמס, שלא שילמו מיסים. המוכר הזה לא שילם מיסים. דאינו גופי ולהוויה וטסקה למלכה. ומלכה אמר, מה המלך אומר? מה דיואיב טסקה? מי שמשלם את המיסים, לאיכו לארץ. אז אם כן, אין להם בכלל זכות למכור. לכן שם הרב יהודה העמיד את הקרקע בידי השני, שהוא בא ושילם מיסים למלך. רבו נזבן הרי מעקום. אתה ישראל אחר, אפיק בפורטה. עושה לקמל רב נחמן. הוא כמה ביודעי. אז רב הונה הפסיד בדין. אז אמר לו רב הונה לרב נחמן, מה ידעתי? דור אמר שמואל נכסי עקום הרי הם כמיד בו וכל המחזיק בהם זכה? אם אתה הולך כשמואל, עבד לי מה? כי אידך זה שמואל. יש עוד דין ששמואל אמר, דאמר שמואל לא קנה לה מקום הקושו בלבד. אז תן לו רק את מקום הקושו, כל שאר השדה אני אקנה. אמר לו, בהי, בדין הזה, אנו כשמעתיך סביר לי, אני סובר כמוך רב הונה. דאמר רב הונה אומר רב, כיוון שניקש בהם הקוש אחד, קנה כולה.
שלח אבונה ברבין ישראל שלקח שדה מעקרום, ובא ישראל אחר והחזיק בה, אין מוציאים אותם מידו. וכן היה רבי בין ורבי לוה, וכל רבותינו שווים בדבר. עד כאן דף נ"ד.